פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת ויחי, פרשה המסיימת את חומש בראשית. והייתי רוצה לעמוד היום בשיעור בעזרת השם על נושא של הברכה שברך יעקב אבינו את מנשה ואת אפרים. בתחילת הפרשה מבקש יעקב אבינו מיוסף להביא אותו לקבורה בארץ ישראל. שים נא ידך תחת ירחי ועשית עמדי חסד ואמת, אל נא תקברני במצרים. רש"י כותב כי סופה להיות עפרה קינים, ושאין מתי חוץ על הארץ חיים אלא לאחר צער מחילות, ושלא יעשוני המצרים עבודה זרה. ושכבתי עם אבותיי ונשאתני ממצרים וקברתני בקבורתם, ויאמר אנוכי אעשה כדבריך. ויאמר יישבע לי וישבע לו וישתחו ישראל על ראש המיטה. מיד לאחר מכן אומרת התורה, ויהי אחרי הדברים האלה ויאמר ליוסף הנה אביך חולה, ויקח את שני בניו עמו, את מנשה ואת אפרים. מודיעים ליעקב אבינו שיוסף הגיע, אומרת התורה, ויתחזק ישראל וישב על המיטה. וכאן יעקב אבינו נותן ליוסף הצדיק מתנה, ואתה שני בניך הנולדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך מצרימה לי הם, אפרים ומנשה כראובן ושמעון יהיו לי. פירוש הדבר, הוא הולך ורומם שני נכדים לדרגת בנים. לקח את מנשה ואת אפרים והכניס אותם למניין השבטים. המטרה הישירה של המעשה הזה באופן מיידי זה משום שיעקב אבינו הולך לצוות צוואה את יוסף הצדיק, מי אלה שיקחו את המיטה שלו. אומר המדרש בראשית רבה פרשת צדיק וב, אמר לו יעקב אבינו, שום נכד לא נוגע במיטה שלי, רק 12 שבטים נוגעים במיטה. אבל הוא אמר לו עוד דבר, לוי לא נוגע, כי לוי עתיד לשאת ארונו של הקדוש ברוך הוא, ויוסף לא נוגע, כי יוסף הוא מלך. אמר לו, אם ככה איך הסדר? יהודה, יששכר וזבולון יישאו את מיטתי מן המזרח. מה? יהודה? מלך? אבל לא עכשיו, מלך עתידי. אבל יוסף הוא כרגע. ראובן, שמעון וגד. נכון? נכון? אז לוי הוא אמר עתידי, אני לא רוצה שהוא ייקח. חז"ל אומרים שהסיבה שהוא עשה את זה, הוא אומר בי שלוי הוא עתידי, אבל הוא עשה את זה בגלל סיבה פשוטה. בגלל שלאחר מכן, כאשר הם חזרו מהלוויה, אמר יוסף לפרעה, אתה רואה שהוא לא נתן ללוי לשאת את המיטה? כי לוי הוא שבט מיוחד שעתיד לתת את הארון, ולכן גם שבט לוי לא הולך לעבוד בעבודת פרך. אז הוא רצה להציל אותה מזה שלא יעבדו עבודת פרך, לכן הוא גם אמר עכשיו ללוי שלא יצטרכו לשאת את המיטה. אין לו חינמי. אין לו חינמי. המלכים נועדו בפרשת ויגש, המלכים נועדו, אבל כאן עדיין המלכים לא נועדו, כי כאן יוסף הוא המלך, יהודה עתיד להיות מלך. המלכים נועדו זה לשון, לשון של חז"ל במדרש. הנה המלכים נועדו, זה יוסף ויהודה. יהודה, יששכר וזבולון יטענו מיטתי מן המזרח. ראובן, שמעון וגד מן הדרום. אפרים, מנשה ובנימין מן המערב, אלה בני רחל, דן, אשר ונפתלי מן הדרום.
אז יעקב אבינו אומר, רק 12 שבטים לוקחים את המיטה, שום נכד לא נוגע במיטה. ולא יתגע במיטה שלי, אומר, לא מצרי ולא אחד מבני בניכם, שמצרי לא ייגע במיטה, וחוץ מזה גם אחד מהנכדים שלכם לא ייגע. דהיינו הנכדים שלי. משום שיש בהם שהתנסו, יש כאלה שנישאו עם בנות כנען. אנחנו מופיע במדרש. אז ההשלכה ישירה, אם הוא הוציא את יוסף שלא ייקח את המיטה, ואמר ללוי שלא ייקח את המיטה, אז המיטה צריכים לקחת אותה 12, כי הוא אמר 3 מכל צד. והוא גם אמר שהסדר הזה שסוחבים את המיטה שלו, זה גם הסדר שבו יהיה במשכן, איך שיחנו מסביב למשכן. אז אם ככה, הוא חייב לרומם 2 לדרגה של שבט, לדרגה של לא נכד אלא לדרגה של בן. אז מה הוא אומר? 2 בניך נולדים לך יהיו אצלי כמו אפרים, אפרים ומנשה כראובן ושמעון יהיו לי. אומר אור החיים הקדוש, יש לזה השלכה ישירה גם לגבי יוסף. למה? כי מנשה ואפרים עלו לדרגת שבט, אי אפשר להשאיר את יוסף בתור שבט. צריכים להעתיק, לקחת את יוסף ולרומם אותו לדרגה של אבא. כי אתה לא יכול לשים את יוסף באותו דרגה של השבטים. אבל מצד שני, אתה גם לא יכול לשים את יוסף ביחד עם יעקב. כי שניהם אבות, יעקב הוא אבא ויוסף, והרי חז"ל אומרים בגמרא במסכת ברכות, אין קוראים אבות, אלא לשלושה. אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב, אתה לא אומר ואלוקי יוסף, אין יוסף. אז אם אין יוסף, אז מה המשמעות שאתה מרומם אותו לדרגה של אבא? פשוט לא. לאור החיים הקדוש, שיעקב אבינו רומם אותו לדרגה של אב. כך הוא כותב. בשנה שעברה, בשיעור בפרשת ויחי, הבאנו את ההשלכות של העניין הזה. למי שזוכר, אנחנו רק נרענן את הזיכרון, לא יותר מזה. אומרים המפרשים שהמשמעות שיוסף הוא אבא באו בכמה וכמה ערוצים. הראשון שבהם הוא נכנס לספירות. יש לנו חגת נהים, וחגת נהים זה חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, וספירת היסוד היא כנגד יוסף, זה כנגד אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. אז הוא נכנס לספירות, זה כבר משמעות אחרת מהשבטים. הוא נכנס גם לאושפיזין. אם הוא אחד מהאושפיזין, אין את זה לאף אחד מהשבטים, אז הוא גם כאן התרומם. נקודה נוספת שהוא התרומם, הוא התרומם לתפילה אחת מהתפילות. אף על פי שהוא לא תיקן את התפילה, אברהם תיקן שחרית, ויצחק תיקן מנחה, ויעקב ערבית, אבל כתוב בחז"ל שתפילת המוסף זה כנגד יוסף. אז אמנם מוסף של ראש חודש קשור לרחל, כי מוסף של ראש חודש מתחיל ראשי חודשים לעמך, יש שם ראשי תיבות של רחל, אבל מוסף של שבתות, מוסף של מועדים, זה כנגד יוסף. אז גם תפילה יש לו. חוץ מזה שיש לו תפילה, יש לו גם חג על שמו. כמו שכותב הטור, אמר לי אחי, 3 הרגלים כנגד 3 האבות, פסח כנגד אברהם שנאמר לושי ועשי עוגות, שבועות כנגד יצחק וסוכות כנגד יעקב שנאמר ויעקב נשא סוכותה. יש לו גם חג אחד. איזה חג יש לו? ראש השנה. אומר השפת אמת, ראש השנה שייך ליוסף. למה? מתי יוסף יצא מבית האסורים? בראש שנה, כמו שאומרת הגמרא, בראש השנה דף י"ד, ויריצו מן הבור, ראש השנה היה. ועיקר העבודה בראש השנה זה בתפילת מוסף, גם מלכויות, גם זיכרונות, גם שופרות, גם תקיעת שופר, ויאמרנו שמוסף כנגד מי? מוסף כנגד יוסף. אז מילא הוא גם זכה לתפילה אחת. יוסף גם נמשל לארבעת המינים, מה שלא זכו השבטים. חז"ל אומרים, 4 המינים, מדרש בפרשת אמור, האתרו כנגד אברהם, שנאמר, כתוב אצל הפרי הצדר, יש את המילה הדר, ונאמר, והדרת פני זקן, והאדם הראשון שמופיע בו זקנה, זה אברהם אבינו, אז האתרו כנגד אברהם. הלולב כנגד יצחק אבינו. אף על פי שבפיוטים של בני עדות המזרח, מופיע שהלולב הוא כנגד יוסף, כך נראה לי מישהו שבפיוטים של בני עדות המזרח כך כתוב,
אבל במדרש כתוב אחרת. אומרים חז"ל, לולב זה יצחק, למה שכפתו אביו על גבי המזבח, אבא שלו קשר אותו על המזבח, אז זה מלשון כפות מרים. ההדסים כנגד יעקב אבינו, למה, מה יעקב, מה ההדס רכוש בעלים, יש לו הרבה עלים, ככה גם יעקב רכוש בבנים, יש לו הרבה ילדים. הערבה כנגד יוסף, למה הערבה כנגד יוסף? אומרים חז"ל, אם היו שואלים אותנו מה יש לערבה עם יוסף, היינו מוצאים הרבה חיבורים. א' כל, הערבה נדמתה לשפתיים, ויוסף ידע לנצור את הפה שלו. חוץ מזה, לערבה יש שתי בדי ערבה, ליוסף יש שתי ילדים, יש הרבה דימויים לערבה. אבל חז"ל דווקא לוקחים דימוי, דווקא דימוי מנקודה מאוד מעניינת. הערבה, אומרים חז"ל, היא הראשונה שכמלה, הראשונה שנובלת, זה הערבה. אומרים חז"ל, גם יוסף היה הראשון שנבל מבין כל השבטים. הראשון שנפטר מבין השבטים היה יוסף, כמו שנאמר בפרשת השבוע, שיוסף נפטר בגיל 110, הוא הראשון שנפטר לשבטים, אז כמו שהערבה כמלה, ככה יוסף. אם ככה המשמעות שיוסף התרומם לדרגה של אבא, מצאנו כמה וכמה דברים. האברבנל כותב שהכנסת שני השבטים, מנשה ואפריים למניין השבטים, הוא לאות שהוא העניק לו את הבכורה. אם הוא לא היה מעניק לו את הבכורה, הוא הוציא את יוסף מני השבטים, היה צריך להכניס את מנשה. הוציא אחד, מכניס אחד. מה הוא עשה? הוציא את יוסף, והכניס במקום יוסף שניים. כותב האברבנל, וזה למעלת הבכורה. הוא נתן את הבכורה ליוסף, ובכור מקבל פי שניים, לכן הוא נתן לו שני שבטים שיכנסו אל המניין. אלה הדברים שאומר האברבנל. היינו רוצים לעמוד על שאלה אחת, בסייעתא דשמיא, שאלה שאומנם הזכרנו אותה בשנה שעברה, אני רוצה ללכת במבט אחר לפני שניכנס לעמוד בעזרת השם על נושא מרכזי בפרשה. לאחר שהוא מרומם לו את שני הבנים לדרגת שבטים, הוא אומר את הפסוק הבא, ואתה שני בניך הנולדים לך בארץ מצרים וכולי, ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל בארץ כנען בדרך, בעוד קריבת ארץ לבוא אפרתה, ואגבריה שם בדרך אפרת, היא בית לחם. הפסוק הזה לכאורה התנצלות של יעקב אבינו בפני יוסף. אומר כאן רש"י, ואני בבואי מפדן, ואף על פי שאני מטריח עליך להוליכני להיקבר בארץ כנען, ולא עשיתי כך לאמך, שהרי מתה סמוך לבית לחם, ולא תאמר שיקבו עלי גשמים מלהוליכה או לקוברה בחברון. את הגריד היה, שהארץ חלולה ומנוקבת כקברה, ואגבריה שם ולא הולכתי אפילו לבית לחם להכניסה לארץ. וידעתי שיש בלבך עליי, אבל דע לך, שעל פי הדיבור כבר תהיה שם. שתהיה לעזרה לבניה, כשיגלה אותם נבוזרדן, יהיו עוברים דרך שם, תצא רחל על קברה ותהיה בוכה ומבקשת עליהם רחמים, שנאמר, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים וכולי. עד כאן דברי רש"י. רבותיי, אילו הפסוק הזה היה נכנס בתחילת הפרשה, היינו אומרים שהפסוק הזה פשוט מתאים. איפה? שיעקב אבינו מבקש מיוסף, שים נא ידך תחת ירחי, ועשית עמדי חסד באמת, אל נא תקברני במצרים, מה צריך לבוא כאן? ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל, בעוד קברת ארץ לבוא אפרתה, ואגבריה שם בדרך אפרתי בית לחם, אני מבקש ממך סליחה, אני אומר לך לקבור אותי בארץ ישראל, ושכבתי עם אבותיי, ונשאתני ממצרים וקברתני בקבורתם, אומר לו יעקב, אני מתנצל, את אמא שלך שמתי באמצע הדרך. או, כאן זה מקום, כאן הוא לא מזכיר את זה. איפה הוא מזכיר את זה? כשהוא הולך ומרומם את מנשה ואת אפרים להכניס אותם למניין השבטים, פתאום בא ואומר לו, רגע, אני מבקש לך סליחה, שלא קברתי את אמא שלך בבית קברות מסודר, שמתי אותה בארץ באמצע הדרך. מה זה נכנס פה? מה זה קשור לפה? לוקח את מנשה ואפרים, מרומם אותם לדרגת שבטים, ואומר לו, סליחה, אני מתנצל שאת אמא שלך לא שמתי במקום מסודר. הדבר הזה פלא, מה בכלל נכנס פה העניין הזה? בשנה שעברה הבאנו כמה וכמה תירוצים, אני רוצה ללכת לתירוץ אחד חדש שהתחדש לי בסייעתא דשמיא, ואני חושב שהוא אמת, ואיתו בעזרת השם נפתח וממנו נגיע אל הנושא המרכזי.
בשנה שעברה הזכרנו את הספר לב שלום, שהספר לב שלום מסביר למה כאן הוא בא ואומר ואני בבואי מפדן, משום שבפרשה הזו יעקב אבינו דוחה את ראובן מהרבה משרות. ראובן בכורי אתה, כוחי וראשית אוני, יתר שאת ויתר אז. מה הוא אומר לו? תדע לך, היית יכול להיות עם הרבה תפקידים. איזה תפקידים? יכלת להיות כהן. כהן, יתר שאת, היית נושא כפיים. ויתר אז במלכות, כמו שנאמר, ויתן עוז למלכו. ומי גרם לך להפסיד את כל אלה? למה הפסדת את זה? פחז כמיים. הפחז והבעלה אשר מיהרת להראות כעסך כמיים הללו, הממהרים במרוצתם, אל תותר. אל תרבה ליטול את כל היתירות הללו שהיו ראויות לך. וזהו הפחז אשר פחזת. כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצועי עלה, אותו שם שעלה על יצועי והיא השכינה, שהיה דרכה להיות עולה על יצועי. עד כאן דברי רש"י. אמר לו יעקב אבינו לראובן, הפסדת גם בכורה וגם מלכות. למה? כי אתה פחז כמיים, עשית מעשה בחיפזון. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, הייתי רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה מאוד מאוד מעניינת. אומר הספר לב שלום, מאותה סיבה שנדחה ראובן, מאותה סיבה אתה קיבלת. למה? למה ראובן, יוסף, למה? אומר דבר נפלא. מה עשה ראובן? אחרי השבעה של רחל אמנו, נגמרה השבעה, יעקב אבינו היה עד עכשיו באוהל רחל. נגמרה השבעה, לקח יעקב אבינו את המיטה שלו והעביר אותה לאוהל בלהה. באותו רגע שהוא העביר אותה לאוהל בלהה, בא ראובן ואמר, מה זה? שפחת אמי תהיה יותר חשובה מאמא שלי. אמא שלי גבירה, לאה. השפחה של אמא שלי בלהה תהיה יותר חשובה ממי? תהיה יותר חשובה מאמא שלי. לא יכול להיות דבר כזה. אומרים חז"ל, אלבון אמו טבע. הוא טבע את האלבון של אמא שלו. הלך ראובן, לקח את המיטה והעביר את המיטה לאיפה? לאוהלה של לאה. כך כתוב. אמר לו עכשיו יעקב אבינו, מה אומר לו? פחז כמיים, המעשה הזה הוא מעשה פזיז. איבדת על ידו את הבכורה, איבדת על ידו את המלכות, איבדת. הוא טבע אלבון אמו, יש כאן תביעה של אמא. נכון שיש כאן אלבון אמו, אבל יש כאן גם אבא. אני גם נמצא פה. מה אתה חושב שאני לא יודע מה לעשות? סתם העברתי את המיטה? הרי אז חיללת יצועי עלה. מה הכי ציירת יצועי עלה? יש שם שכינה. ובכל אוהל שיעקב אבינו היה נכנס, היה השראת השכינה. הוא לא נכנס סתם לאוהל. היה אוהל על אוהלם של האבות הקדושים, היה ענן קשור על האוהל. מאיפה ידע יצחק אבינו שרבקה ראויה לו? ויביאה האוהלה שרה אמו, הכניס אותה, כשחזר הענן ידע שזאת האישה, וינחם יצחק אחרי אמו. אז אם ככה, יעקב לא נכנס סתם לאוהל. לכל אוהל שהוא נכנס יש שם השראת שכינה. ראובן לא ראה את השראת השכינה, מבחינה הוא רואה דבר אחד, אמא שלו נפגעה, ומעביר את המיטה. אמא שלו נפגעה, הוא מעביר את המיטה, אומר לו יעקב אבינו, פחז כמיים אל תותר. עשית מעשה, אלבון אמו טבע. אבל ללמוד אלבון אמו טבע, אבל אלבון אביו נשאר. פגעת בשכינה שהייתה שם, לא ראית, אבל פגעת. זאת אומרת שהתביעה הזאת של אלבון אמו טבע הביאה למה? לפחז כמיים אל תותר. לכן אז חיללת יצועי עלה, אז מה? איבדת את השאת, איבדת את המלכות, הכל איבדת. אומר יעקב אבינו ליוסף, הסיבה שראובן איתך, זאת הסיבה שאתה מקבל. למה? אומר לו יעקב אבינו, גם אתה היית יכול לתבוע אלבון עמך. אותו דבר. למה? אמנם כשאימא שלך נפטרה, היית בן שמונה שנים. אימא שהוא היה בן שמונה. באמצע הדרך, אימון מסתלקה מן העולם, קובר אותה יעקב בדרך. מבחינת יוסף, כרגע אין לו שום שאלה. למה אין לו שום שאלה? מקדשים בית קברות חדש. הוא לא היה עד עכשיו בלוויות, הוא לא מכיר בית קברות בארץ ישראל, הוא לא מכיר כלום. מבחינתו, אם יעקב קובר אותה כאן, מה זה? בית קברות, פתחו בית קברות חדש.
אין לו שום שאלה. למה אין שאלה? הנה, חפרו ויש בית קברות, הכל בסדר גמור. מתי מתחילה השאלה? השאלה מתחילה כשיעקב אבינו מגיע לחברון. כשיעקב אבינו מגיע לחברון, פתאום רואה יוסף שיש בית קברות, שמי קבור שמה? הסבא שרבא שלו, יש לו סבא רבא, קוראים לו אברהם אבינו, קבור במערת המכפלה, ויש לו מה? יש גם סבא, גם הוא קבור במערת המכפלה. אז קבורים אנשים במערת, אז יש כאן קבר, אז קבור במערת המכפלה. פתאום יוסף יכולה לעלות לו שאלה, אומר, תגיד אבא, לא הבנתי. אז למה פה היא באמצע הדרך והם פה? עדיין השאלה לא קשה. למה עדיין השאלה לא קשה? כי יכול להיות שיעקב החליט שהוא איפה יהיה קבור, הוא יהיה קבור בבית לחם. הם קבורים פה, אני רוצה בבית לחם. בינתיים לא קרה כלום. בינתיים היא קבורה שמה. יכול להיות שיבוא יום, ויעקב אינו יגיד ליוסף, תשמע, כשאני אמות, אתה יודע איפה תקבור אותי? בבית לחם. לאה עדיין לא מתה. לאה עדיין חיה. נכון, יש שם שתי מקורות קבורה. בסדר גמור. אבל אומרת, אם קברתי פה, אני עכשיו מחדש בית קברות חדש. אני רוצה, תקבור אותי פה. אומר יעקב אבינו, מגיל 8 אני מחכה לשאלה. איזה שאלה? למה קברת את אמא באמצע הדרך? חיכיתי לשאלה. 8 לא שאלת. 9 לא שאלת. הגענו כבר למער לחברון, אתה כבר רואה שיש בית קברות, לא שאלת. הגעת לבר מצווה, לא שאלת. הגעת לגיל 17, לא שאלת. ב-17 הלכת למצרים. כשנפגשתי איתך פעם אחרת, זה כבר היה שהיית בן 39. נפגשנו, לא שאלת שום דבר. אמרתי, השאלה תבוא, זה רק שאלה של זמן. 17 שנה אני במצרים, אתה לא שואל את השאלה. אמרתי, השבוע השאלה תבוא. מתי? שאמרתי לך, שים נידך תחת יריחי, ומה? ותשבע לי שמה? הוא נשאתני ממצרים, הוא קברתני בקבורתם, אני מבקש תקבור אותי איפה? בחברון? אמרתי, עכשיו הוא ישאל. אבא, למה בחברון? ירדת לחרן בשביל מה? בשביל לעבוד, בשביל מי? ברחל אמנו. רחל היא עיקרה של בית, רחל היא העיקר של הבית. לא רק שעיקר של הבית, אומרים חז"ל, כולם נקראים על שמה, שנאמר רחל מבכה על בניה. אומרים חז"ל, בניה? על מי? על יוסף ובנימין? כל עם ישראל היא בוכה, כולם ילדים שלה. אומרים חז"ל, למה? לפי שלא ירד יעקב אבינו לחרן, אלא כדי לעבוד ברחל, בשבילה הוא ירד. אומרים חז"ל, ולא רק שהוא ירד לעבוד בשביל רחל, כולם נקראים על שם יוסף, פסוק בספר עמוס, אולי יחנן השם צבקות, שארית יוסף, כולם נקראים על שמו. אומרים חז"ל, ולא רק על שמו, גם על שם הנכד שלו, שנאמר, הבן יקיר לי, אפרים, אז כולם נקראים או על שם רחל, או על שם יוסף, או על שם אפרים. אומר יעקב, חיכיתי לשאלה. עכשיו שאני אומר לך, לקחת אותי לקבורה בחברון, חיכיתי לשאלה. אבא, עד עכשיו לא שאלתי כלום, למה? כי אמרתי, אולי אחרי 120 שנה אתה רוצה להיות קבור ליד רחל. אתה לא רוצה. פתאום אתה אומר, לא, אני רוצה להיקבר ליד לאה, בקברי אשר קריתי לי. אני רוצה בחברון. אז אבא, למה שמת אותה שם לבד? שום שאלה לא באה. שום שאלה, חיכיתי לשאלה, שאלה לא באה. אומר יעקב אבינו ליוסף, חיכיתי לשאלה שמה? שאתה תובע אלבון עמך, אתה תובע את האלבון של אבא שלך. נכון? כמו שתבע ראובן את אלבון אמו, ורצה להעביר את המיטה של אביו, תבוא אתה בתור יוסף, ומה תגיד? אבא, למה אתה עושה את זה? למה אתה עושה את הדבר הזה? למה אתה נקבר בחברון ומשאיר את אמא לבד? ולא שאלת כלום. הוא לא שאל כלום, היות והוא לא שאל כלום, זאת הייתה הסיבה, היות והוא לא שאל כלום, אמר לו, זאת הסיבה שאני מרומם אותך לדרגה של אב. חיכיתי לשאלה והיא לא באה, אני נותן לך מתנה. מה המתנה שאני נותן לך? אתה מתרומם לדרגה של אב, ואת שני הבנים שלך אני מכניס לדרגה של שבטים. עם אלה הדברים, רבותיי, אני חושב שיש כאן פשט נפלא ביותר. ידוע לכולם, גמרא במסכת סנהדרין בדף קוף יוד א', קשורה לפרשת שבוע הבא. משה רבינו יורד למצרים בציווי הקדוש ברוך הוא, נכנס לפני פרעה,
ומיד מחכים לו שם דתן ואבירם ומתחילים לשטוח עליו טענות. מיד אחרי מה שעושים דתן ואבירם פונה משה רבינו לקדוש ברוך הוא בשאלה. ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה ואתה לא הצלת את עמך. תראה ריבונו של עולם, מאז שבאתי רק צרות. אומרים חז"ל גמרא מסכת סנהדרין קי"א, אומר הקדוש ברוך הוא חבל על דעבדין ולא משתכחין. איפה הם? איפה אברהם? איפה יצחק? איפה יעקב? נגליתי להם בכל שקי. הבטחתי לאברהם, קום יתהלך בארץ לאורכה ולרוחבה, כי לך אתננה. ביקש מקום לקבור את שרה ולא מצא, וצריך לשלם כמה? 400 שקל כסף עובר לסוחר. הבטחתי ליצחק אבינו גור בארץ הזאת ויהיה עמך. ביקשו עבדיו לשתות מים ומה קרה? ולא מצאו עד שעשו מריבה, שנאמר ויריבו רואה גרר עם רואה יצחק, למור לנו המים, ולא בא בתלונות. אמרתי ליעקב אבינו, הארץ אשר שוכב עליה לך אתננה ולזרעך. ביקש מקום ליטוע לו, בא לשכם, רצה ליטוע לו, מה קרה? צריך לשלם 100 קשיטה. ולא שאלו אותי מה שמך, ולא שואלים, שום דבר, אין להם שאלות. חבל על דעבדים ולא משתכחין, אומר הקדוש ברוך הוא. איפה האבות הקדושים? שום שאלה אין להם. למדנו מכאן יסוד נפלא, שהיסוד של אבא, שהוא לא שואל שאלות. אבא, אברהם, יצחק ויעקב לא שואלים שאלות, זו המידה שלהם. איפה מצאנו את זה? למי שזוכר, הבאנו את זה פעם בשם המגיד ממינסק, מובא בספר בית יצחק. בשעה שהקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל, אומרים חז"ל בילקוט שמעוני, פרשת במדבר, באו אומות העולם לקדוש ברוך הוא ואמרו, ריבונו של עולם, מה נשתנו אלו מאלו? למה נתת תורה לעם ישראל ולנו לא נתת תורה? במה ידע כי ירשנה, ולכן הוא נענש. זו לא הייתה שאלה שהוא שאל, אלא הוא רק רצה להבין, זו לא הייתה לו שאלה על הקדוש ברוך הוא. הוא רק שאל, הרי הקדוש ברוך הוא לא מתערב בלבבות, אם הוא לא מתערב בלבבות, אז איך יכול להיות שהוא מבטיח את הארץ הזאת לישועה? לא שהוא שאל שאלה על הנהגת הקדוש ברוך הוא. הוא ניסה להבין מה מונח כאן. אני רוצה להסביר את הדברים שאומר הספר בית יצחק. אומר, לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא עונה להם תשובה, כמו שכתוב, שאלו אומות העולם, מה נשתנו ישראל מכל, יותר מכל מה ולשון? אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפני ספר יוחסין שלכם. יש לכם ספר יוחסין? אין לכם. לעם ישראל יש, שנאמר והתיילדו על תמשכותם לבית אבותם. שואל המגיד ממינס, שאלה מאוד יפה, ממתי יוחסין הוא תנאי לקבלת התורה? גמרא מפורשת, ממזר תלמיד חכם, קודם לכהן גדול אמר, שנאמר יקריי מפנינים, יקרה התורה יותר משנכנס לפני ולפנים. אז ממזר הוא הגזע של פסול הייחוס, והכהן הכי מיוחס. ממזר תלמיד חכם, מה אתה מדבר ספר יוחסין? על מה ספר יוחסין? השאלה יותר קשה, מה הוא עונה לה את התשובה הזאת? מה נשתנו ישראל? תשובה פשוטה מאוד. לכם הצעתי לקבל את התורה, אמרתם לא, הם אמרו נעשה ונשמע. אז מה השאלה בכלל? אומר המגיד ממינס תשובה נפלאה, לא זאת הייתה השאלה ולא זאת התשובה, לא זה הדו-שיח בכלל. הייתה לאומות העולם שאלה אחת מאוד פשוטה, ריבונו שלנו תסביר לנו, איך יכול להיות ש-70 אומות, כל אחד שואל את אותה שאלה, מה כתיב בה? אמר לעשיו מה כתיב בה, אמר לזה מה כתיב בה, כל אחד אמר לא בשבילי. איך יכול להיות 70 אומות, כולם שואלים את אותה שאלה, ועם ישראל לא שואל שאלה, אומר מה? נעשה ונשמע, הכל בסדר גמור. מה? באמת שאלה. זה התשובה? באמת שאלה, דעה. 70 אומות, לא אותו דעה. זה ודאי שזה ככה, מה זה 70 אומות? גם 70 בני הכנסת זה אותו דעה. אתה נותן למישהו, אומר, אתה מוכן לחתום לי? אתה רוצה לחתום בבקשה? מה, הוא לא ישאל אותך מה כתוב שם? אם זה משכנתא, אתה אומר לו לא. אם זה לשחרר את ליאור עזריה, אתה אומר לו כן. הוא לא ישאל אותך מה כתוב שם? הוא אומר, אני לא קורא, לא, מה כתוב פה? אני אשאל אותך שוב, ודאי. רבותיי, אומות העולם באופן טבעי, שאלו מה זה? ודאי שכן, מה השאלה בכלל? אבל איך יכול להיות, הם שואלים, שאומה השלמה, עם ישראל, לא אומרים אקטיב בה. רוצים לקבל את התורה, אומר למה, תביא, כמה יש מזה, תביא. למה לא? למה הם לא שואלים שאלה? כך שאלו אומות העולם. והקדוש ברוך הוא ענה להם תשובה, הביאו ספר יוחסין שלכם. רבותיי, זה לא דבר פשוט לא לשאול שאלות. אתם יודעים מאיפה זה בא לא לשאול שאלות? הביאו ספר יוחסין. אברהם לא שאל שאלה בששעה שלחתי אותו לעקידה, הוא לא שאל שאלה. יצחק אבינו לא שאל שאלה.
הוא נהיה עיוור 57 שנים, הוא לא שאל, רבונו שלום, אני יכול לדעת למה? לא שאל שאלה. יעקב אבינו, לא שאל שאלה. מתה לו אשתו? בת 36, שאל שאלה? לא. 10 שנים אחרי זה מתה לאה, שאל שאלה? לא. אמר הקדוש ברוך הוא, אברהם לא שואל, יצחק לא שואל, יעקב לא שואל, הם לא שואלים שאלות. מי שלא שואל שאלות, לא האבא ולא הבן ולא הנכד, זה עובר לילדים, זה משתרש בילדים, אז גם הילדים לא שואלים שאלות. אומר הספר מגיד ממינס, כתוב במדרש, שהקדוש ברוך הוא לקח את הר המוריה ושם אותו על הר סיני. למה? אומרים חז"ל, כדי שלא ישאלו שאלות, כמו שאברהם אבינו לא שאל שאלות. יוצא שהמושג של אבא זה אחד שלא שואל שאלות, זה המושג של אבא. מה? אומר לו יעקב אבינו, אני עוקב אחריך כבר 48 שנים ואני מחכה לשאלה. אני מחכה לשאלה, תסביר לי, אבא, למה קברת את אמא באמצע הדרך? ולמה אתה לא מצווה אותך להיקבר לידה? הרי בשבילה ירדת לחרן. אני מחכה לשאלה אחת. חיכיתי לרגע שאני אגיד לך שאני רוצה להיקבר במערת המכפלה, ואז תשאל שאלה. כשלא שאלת שאלה, עכשיו אני מרומם אותך. לאיזה דרגה? אב. אחד שלא שואל שאלה מתרומם באופן אוטומטי לדרגה של אב. אומר לו יעקב, הנה עכשיו אני אסביר לך למה הכנסתי אותך להיות אבא. ולמה הכנסתי את הבנים שלך להיות שבטים. אתה יודע מאיפה זה בא? ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל. ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל. חיכיתי לשאלה למה? ויודע אני שיש בלבך עליי. אני יודע שיש לך את השאלה. זה שלא שאלת, מרומם אותך לדרגת אבא, ושני הבנים שלך לדרגת שבטים. ממילא מובן היטב, למה ואני בבואי מפדן נכנס בדיוק כאן, בפסוק הזה. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה ללכת לעוד משפט אחד, ובזה בעזרת השם אפשר להתחיל את השיעור. בספר לב טהור, הוא עונה תשובה מאוד יפה, אבל מה שנקרא 2017, הוא אומר, יש שאלות שילדים שואלים, ויש שאלות שהורים שואלים. למה? יש דברים שאתה רואה מצד זה, אתה לא רואה, כשאתה קטן זה נראה לך שאלה. אתה מתבגר, אתה רואה, זה לא שאלה. וזה לא רק קטן וגדול, אלא שני מצבים. ניקח דוגמה בעולם הפוליטיקה. אתם זוכרים את אדון ליברמן, שר הביטחון, שאדון עזריה הרג את המחבל. מה הוא היה? מה? עלה איתו ואמר טוב מאוד, ושהמחבלים ידעו שבא חוטף כדור בראש, נכון? ככה? הוא בא למשפט, לא? הוא בא למשפט לעודד אותו. הכל בסדר גמור. בינתיים חלפה שנה, הוא נהיה שר ביטחון. נו, איפה החנינה? איפה? זה לא ככה, לבדוק. מה, איפה אתה, הפופאי הגדול מלפני חצי שנה? מה קרה? יש מושג שדברים שרואים מפה, לא רואים מפה. זה תשובה כזאת. אומר הספר לב טהור, אמר לי חכם אחד, השאלה הזאת, למה קברת את אמא באמצע הדרך, זה שאלה של בן, לא של אבא. אם הבן שואל, הוא טבע אל בון אמו, אומר, תגיד, למה עשית את זה לאמא שלי? אז התשובה, זה שאלה של בן. אבא כבר לא שואל שאלות כאלה. למה? הוא מבין שאם יעקב אבינו שם אותה שם, יש סיבה למה הוא שם אותה שם. אומר לו, זה שלא שאלת, אומר, ראובן שכן שאל, נשאר בדרגה של בן, הוא אומר. לכן הוא לא רומם אותו, כי הוא טבע אל בון אמו. מבוגר לא היה עושה את זה. הראייה של אבא זה דרגה אחרת לגמרי. כי מבט של אבא ומבט של בן, אלה שתי מבטים אחרים. תשובה יפה. שמה? אמר רש"י כותב כאן, כיוון שהוא אמר, עתידים לעבור שם נבוזרדן, וכולם יעמדו שם להתפלל, והוא רצה שיתפללו על הקבר שלו. כן, ודאי. חז"ל, זה גם פה, גם בחז"ל, גם בשוחרתו, בכמה מדרשים. טוב, רבותיי, אני רוצה לעסוק היום בשתי מילים. בברכה שבירך יעקב אבינו את מנשה ואת אפרים, והמילים הם, אומרים אותם בכל לילה, מי שכבר הולך לישון, כדאי שיגיד את זה כבר עכשיו, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, ויקרא בהם שמי ושם אבותיי, אברהם ויצחק, וידגו לרוב בקרב הארץ. טוב, כמובן שהברכה הזאת, אני אגיד לכם, אתה קורא את הברכה ורש"י אומר, מה זה וידגו לרוב בקרב הארץ, אומר רש"י, שתתרבו כמו דגים ולא ישלוט בכם עין הרע. עין הרע.
אתה קורא את זה, את הברכה, ואתה שואל את עצמך, יעקב אבינו מברך שני נכדים שלו, שיתרבו, הבנתי, שלא ישלוט בהם עין הרע, אז כזה מין ברכה, אם מישהו מאיתנו היה הולך לאחד הגדולים שבדור, אומר לו, תן ברכה, מחכה לתור, שמע, עד שנכנסים אליו, כבר נכנס, הוא נכן לו ברכה, אומר, שלא יהיה לך עין הרע. אתה אומר, כולו אדם, מה? נכון, הגמרא אומרת, מסרת בבא מציע, לומדים את זה עכשיו בדף היומי, ש-99 אנשים מתים מעין הרע, ואחד, אבל מרן הגאון רב חיים קניבסקי אמר שבבני ברק אין עין הרע. או שיגור בבני ברק, מה? מה אתה מבזבז כל כך הרבה אנרגיה על עין הרע? מה עין הרע? מי שלא מאמין, אז כתוב, אומרים את זה, לא? מי שלא מאמין זה לא פוגע בו. שלא יאמינו, מה צריך את הברכה? היית מצפה שיעקב אבינו ייגש לנכדים שלו ויגיד להם, מה אני אגיד לכם? שבעזרת השם, כל הנכדים שלכם, עד ביד גואל צדק, אף אחד בעזרת השם לא יעזוב בדרך התורה והמצוות, שכולם יהיו ירים ושלמים, ושכולם יהיו לומדי תורה ועמלי תורה, ולא יחסר לכם כסף, ושיהיה לכם כמה שאתם צריכים, ושתמיד המפה הלבנה תהיה על השולחן. כן, וכן למר, ותגיד להם שאריאלה תתקשר אליהם כל ערב. הכל רשם, שיהיה ברכות מכאן, הכל שיהיה. הבנתי, מה, כולו מה? עין הרע, עין הרע. לא, חלק, אנחנו לא מזלזלים בעין הרע. אתה רוצה להבין מה מונח כאן? טוב, רבותיי, בואו ננסה לפענח מה כתוב כאן, ונראה כמה זמן לקח שקיים בה בפסוק וידגו לרוב. יהיו כמו דגים, כמה זמן זה לקח? במצרים הם נהיו כבר כמו דגים? מתי הם נהיו כמו דגים? יש לו ספר שנקרא נפלאות מתורת השם. הספר הזה מדבר על פסוק שמופיע בספר יהושע, בפרק י"ז. מגיעים בני יוסף ליהושע בן נון, שמנחיל להם את הארץ, ואומר לו, תשמע, נתת לנו נחלה, נפלה הנחלה בגורלנו, יש לנו נחלה, אבל יש בעיה, הוא אומר, אין מספיק מקום לגור בנחלה שנפלה לנו. התרבנו עד כדי כך, הוא אומר, אין לנו מקום לגור. משהו פלאי. מה הם אומרים? מדוע נתת לי נחלה, גורל אחד וחבל אחד, ואני אמרה, ועד אשר עד כה ברכני השם, אין מקום לגור. בן פורת יוסף, מה קרה? אומר הספר נפלאות מתורת השם, בוא נראה. הברכה הזאת שברך יעקב אבינו היה בשנת בית אלפים ריש נון ה' לבריאת העולם. 252 לבריאת העולם, שנת 2252. חלפו להם 200 שנה, ועם ישראל יוצא ממצרים, ונכנס למדבר 40 שנה, ואחרי זה לארץ ישראל. בוא תעשה חשבון, הוא אומר, לקחתי שניים, ראובן ושמעון, כנגד מנשה ואפרים. הוא אמר, ראובן ושמעון, מנשה ואפרים כראובן ושמעון יהיו לי. לקחתי את שני המשפחות האלה, שניים מול שניים. את עם ישראל ספרו פעמיים במדבר. פעם אחת ספרו אותם, בשנה השנייה לצאתם ארץ מצרים, תחילת פרשת במדבר. הפעם השנייה שסופרים אותם זה בשנת ה-40, בפרשת פנחס. אומרת התורה, פקודיהם למטה ראובן, שנה שנייה, 46,500. פקודיהם למטה שמעון, 59,300. כמה הם ביחד? 105,800. יופי. פקודיהם למטה אפרים 40,500, פקודיהם למטה מנשה 32,200. כמה הם? 72,700. כמה זה? יוצא שראובן ושמעון, כמה הם יותר ממנשה ואפרים? אם הם 105 ואלה 72, אז כמה הם ביחד? 33,000 פלוס. 33,100, זה ההבדל שביניהם. רבותיי, קופץ, בוא נדבדב בבקשה פרשת פנחס. הגענו פרשת פנחס, יש עוד פעם את המניין. זה כבר אחרי 38 שנים. סופרים אותם עוד פעם. כמה הם? פקודיהם למטה ראובן, 43,730, למטה שמעון, 22,200. כמה הם? 65,930. מהמספר רק, מה? זה אחרי ה-24,000 משמעון. כן, כן. לא רק מה-24,000, מתו כולם. כולם מתו, הרי כל אלה שהיו מבני 10-60, כולם, החליפו את כולם. אחרי ההחלפה של כולם,
מראו אולם, הפער בין המניין הראשון של פרשת במדבר למניין של פרשת פנחס, כמה ההבדל? 105,800, 65,900, כמה? 40,000. 40,000 פער אחרי 40 שנה. בואו נעבור ברשותכם למספר השני. אמרנו ראובן ואפרים ומנשה היו 72,000. במספר השני של מנשה ואפרים היו למשפחת מנשה 52,700 ולמטה בני אפרים 32,500, בסך הכל 85,200. מהמספר הקודם כמה הם היו? 72,700. מה הפער? 12,500, זה הפער. כשאפרים ירד ומנשה הלך, כמה מנשה עלה? מנשה עלה מהספירה הקודמת 20,500. אפרים ירד ומנשה. אומר הספר נפלאות מתורת השם, איך זה קרה? איך זה קרה? הם היו 105 ונשארו אחר כך 65. איך זה קרה? אז אומר על 24,000 יש תשובה מיידית. מה? מתו במגפה על מעשה זמרי. איך יכול להיות עוד 16,000? מוכרחים לומר, הוא אומר, שהנשמות האלה של בני שמעון, הוא אמר, מנשה ואפרים כראובן ושמעון יהיו לי, הלך יעקב אבינו ורצה לחבר שהמספר של זה יהיה כמו המספר של זה. אז העביר הקדוש ברוך הוא נשמות מהם לבני, לבני מנשה ואפרים. אלה הדברים שהוא אומר. אם ככה, אומרים המפרשים, בא הגאון מווילנה, ואומר, זה קרה במדבר. אחרי זה כבר נכנסו לארץ ישראל. נכנסו לארץ ישראל, מה קרה? הם באים 7 שנים ללחמו, ו7 שנים חילקו את הארץ. כשחילקו את הארץ, היה השטח שלהם מספיק להם. אחרי 7 שנים, כשעמדו להתיישב, הם באים ליהושע, אומרים, סליחה אדוני, אין לנו מקום. אין לנו מקום. מה אומר להם יהושע? כנסו לתוך היערות בפנים. מה הפירוש דבר? תכרתו את כל העצים, תעקרו את כל הגינות, תלכו לגור שמה. אומר הגאון מבין לה, כאן חלה ברכה של וידגול הרוב. המניין הרב שהיה במדבר זה כלום לעומת מה שהיה בארץ ישראל. כי הברכה של יעקב אינו הייתה וידגול הרוב בקרב הארץ, כאן בארץ ישראל. התחילו לחלק, היה מקום, גמרו, אין מקום. כאן חלה הברכה של יעקב אבינו. אומר הגאון מווילנה, למדת, שברכה של צדיק לא תמיד חלה אונליין. ברך אותך, תק, חלה הברכה. לפעמים זה לוקח זמן, לפעמים זה לוקח 100 שנה, לפעמים 200 שנה. הנה הברכה של יעקב אבינו, מה, בדגול הרוב היה מיידית? חלפו 200 שנה עד שזה חל. אם כל זה ללמדך, שברכה של צדיק לא חוזרת רחם. יצאו זה לא עכשיו. אחר כך שנכנסו כבר לארץ ישראל, הם הראשונים שגלו. כן, אבל זה לא נוגע למספר הזה. אבל זה לא נוגע למספר הזה. אם ככה, יש לנו כאן את הפשט הנפלא של הגאון מווילנה. בא, כן. אם במניין עסקינה, יש לי שאלה שנים ולא מוצא לפתור, בעניין של המניין של השבטים. כן. חושים בן דן, בפרשת פנחס, שהוא אחד. כן. חושים ובן בן יחיד. כן. במניין שלו הוא יותר מ10 ילדים של בנימין. כן. איך, מה הסבר? כי הבטיח לו יעקב אבינו. הוא בא ליעקב אבינו ואמר לו, מה יצא ממני? מה יצא? הוא היה חירש אילם. הוא בא ליעקב אבינו ואמר, אבא, מה יצא ממני? אני חירש אילם, מי התחתן איתי? מה הוא אמר לו? לישועתך, קיוויתי השם. אל תאבד תקווה. אומרים חז"ל, מהברכה הזאת של אל תאבד תקווה שאמר יעקב אבינו לדן, הוא זכה שהיה לו יותר ילדים מאשר לבנימין שהיה לו 10 ילדים. כך כתוב בחז"ל. הנה, שאלה אחת, אתה פותר אותה ברגע. רבותיי, בסייעתא דשמיא, אני רוצה להביא בפניכם רק קטע אחד מהחתם סופר לפני שנמשיך הלאה. אומר החתם סופר בפרשת בראשית, בוא ותראה, לפעמים אתה מסתכל על מבט, יכול לחלוף שנים עד שאתה רואה שהדבר מתקיים. אומר החתם סופר, ואיש השם אל הבל ומנחתו, ואל קין מנחתו לא שעה. הבל הוא קיבל את הקורבן, ירדה אש מן השמיים, אכלה את הקורבן שלו. מה היית מצפה שמה יהיה עם הבל? שהבל יהיה השיא המאושר בעולם, הקדוש ברוך הוא איתו, תראה, נותן לו את הכל. למה יצא? כמה שעות אחרי שהוא הקריב את הקורבן, הגיע אליו קין, הרג אותו, לא נשאר מנו כלום. ומה קרה לקין?
כאן ברוך השם זכה לראות עוד דור ועוד דור ועוד דור ועוד דור ועוד דור, בן פורת יוסף, בנים ובני בנים, ראה דורות עוסקים בתורה ובמצוות, ברוך השם. מה קרה להבל? קורבנו התקבל ומת, נרצח. אומר הספר חתם סופר על הפסוק הזה, בוא ותראה דבר פלא. מקין אחרי 1656 שנה לא נשאר זכר, זכר לא נשאר. שום דבר, כולם מתו במבול, לא נשאר כלום. מה קרה להבל? הנשמה של הבל נכנסה בשט, ואחרי שט באה לנוח, ומנוח שבנה עולם חדש, ומזה יצא משה רבינו, כי הנשמה של שט, שהיא הבל, נכנסה במשה רבינו, שהיה נותן התורה. ואישה השם אל הבל ומנחתו, לא חייב להיות אונליין. והיה ואישה, אבל איפה? חולפים 1656 שנה שקין חוטף את המכה והוא נמחק מן העולם, והבל מתחיל לצוץ מתי? בשנת 2448 לבריאת העולם, שמשה רבינו נותן תורה לעם ישראל. זה פירוש הדבר, ואיש השם אל הבל ממנחתו. ללמדנו שאסור לנו, אנחנו מתבוננים בזמן קצר. אנחנו רוצים, קיבלת ברכה, מחר בבוקר הוא בודק בטבע, הגיע, המעטפה שמה. אומר רב עלי, זה לא עובד ככה. אנחנו, הזמן שלנו קצר והפתיליה עוד יותר קצרה. הקדוש ברוך הוא יש לו המון זמן. הוא נצחי. אם הברכה לא חלה בדור הזה, יחול בדור הבא. לא יכול בדור הבא או שתי דורות. לא 100 שנה, 200 שנה, 300, 400. ואיש השם אל הבל, אומר, אומר החתם סופר. אתה יודע מתי? בדורו של נוח, במוישה רבינו, שם ואיש השם אל הבל. חלפו 1656 שנה, אז ואישה. אלה הדברים שאומר החתם סופר. רבותיי, אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת. רש"י מביא רק דבר אחד. ויתגלרוה בקרב הארץ שתתרבו, ובעזרת השם לא יהיה לכם עין הרע. רש"י משום מה, אינני יודע למה, את הקטע השני של המדרש הוא לא הביא. ואני רוצה ברשותכם לעמוד על הקטע השני של המדרש, שקשור אלינו בעזרת השם בסייעתא דשמיא. נלמד כאן יסוד נפלא בעבודת השם, בסייעתא דשמיא. אני מקריא לכם מדרש חז"ל בראשית רבה פרשת צדיק זין. מה הדגים הללו גדלים במים, כיוון שיורדת טיפה אחת מלמעלה, מקבלים אותה בצמאון, כמו שלא טעמו טעם מים מימיהם? כך ישראל גדלים במים בתורה, כיוון שתואמים דבר חדש מן התורה, מקבלים אותו בצמאון, כמי שלא שמעו דבר תורה מימיהם. הבנת מה זה והתגול הרוב? תלמדו תורה כמו דגים. כמו דגים. רבותיי, אומר כאן יעקב אבינו סוד עצום בעבודת התורה שלנו. אתה רוצה ללמוד תורה? תהיה כמו דג. דוד פירוש הדבר, פותח את הפה לכל טיפה, הוא נמצא באוקיינוס. יורד גשם, עומד ככה, מוציא מים. מי שפעם היה בבריכות דגים, יש להם שם כזה פלופלור כזה, כל הזמן מביאים להם שם מים, אתה רואה שם כל הדגים באים, מים חדשים הגיעו. מה קרה? הם חיים במים כל היום, טיפה חדשה. אומר יעקב אבינו, הצמאון הזה של הדג, הרצון הזה של הדג, לקחת עוד טיפה, זה הפטנט המרכזי שיש לאדם בקניין תורה. אם אלה הדברים, רבותיי, בואו נראה דבר נפלא. הדרגה של יעקב אבינו, הוא מברך אותם בו, ויקרא בהם שמי ושם אבותיי. למה אתה לא אומר שם אבותיי ושמי? שמי זה יעקב אבינו, מה המידה של יעקב אבינו? תורה, תיתן אמת ליעקב חסד לאברהם. אומר יעקב אבינו, שמי, אתה יודע מה זה שמי? והתגול הרוב. המידה שלי לחפש, לבקש, להשתוקק, לרצות, עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, וזה המידה שלי. מאיפה אנחנו יודעים את זה? כי התרגום מתרגם על הפסוק, ויעקב אשתם יושב אוהלים, אומר התרגום, טבע אולפן. איש יושב, מבקש ללמוד, טבע אולפן, מבקש ללמוד, כמו שאומר התרגום. והיה כל המבקש, כתוב, כל מבקש השם, אומר התרגום, טבע אולפן, פירוש דבר משתוקק, זה המידה. אומרים חז"ל על הפסוק, והנה השם ניצב עליו. אומרים חז"ל בבראשית רבה, פרשה סמכתת. זהו שאמר הכתוב, צמא לך נפשי, קמה לך בשרי. אמר רב איבו, ככמהות הללו, שמצפים למים, רבנן אמרי, כשם שנפשי צמאה לך, כך רמח איברים שיש בצמאים לך. על כן בקודש חזיתיך, בקדושה חזיתיך, לראות עוזך זו פמליה שלך, וכבודך, והנה השם ניצב עליו.
במה אתה חי יעקבינו לכל המידה הזאת שהשם ניצב עליו, בהשתוקקות שלו, ברצון שלו, בתשוקה שלו, ללמוד עוד ועוד תורה. עם אלה הדברים, רבותיי, בוא נאמר את בירושו של אבן עזרא לתהילים. דוד המלך אומר בתהילים, לדוד השם מורי ואישי, אין עוד הרבה זמן, בסך הכל עוד 9 חודשים, 8 חודשים כבר אלול, נתחיל כבר להגיד לדוד השם מורי ואישי. אומר דוד המלך, מה הוא אומר? אומר דוד המלך, אם תחנה עליי מחנה, לא יראה לבי. אם אקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. מה הביטחון? הוא לא מפחד, הכל, מאיפה זה בא? אז כולם אומרים, בזאת אני בוטח, במה בוטח? בוטח בתשובה, תפילה וצדקה. למה? כי על המילים תשובה ותפילה וצדקה, מה כתוב? צום, כל ממון. צום בגימטריה 136, כל בגימטריה 136, ממון בגימטריה 136, ביחד 408. בזאת, ב-408 אני בוטח. תשובה ותפילה וצדקה. אומר אבן עזרא, אתה יודע במה אני בוטח? אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש. עם התשוקה שלך והרצון שלך, שהבקשה הזאת תהיה הבקשה, גם הייתה וגם תהיה, אתה יכול להיות בטוח, אם תחנה עליי מחנה, אם תקום עליי מלחמה, יש לי ביטחון. מה הביטחון? בזאת אני בוטח. מה? אחת שאלתי מאת השם. אם הבקשה שלך רק תורה, אני רוצה תורה, מבקש תורה, רוצה תורה, מבקש תורה, בזה אתה יכול לפתוח. איפה זה כתוב? במזמור צדיק א', שיר של פגעים, כותב הרמב״ם במורה נבוכים. כי בי חשק ואפלטהו. אם אתה חושק בי, אתה יכול להיות מסודר. ואפלטהו, אני אפטר אותו מכל דבר, אתה מסודר. עם אלה הדברים, רבותיי, אני רוצה להקריא בפניכם שתי גמרות. שתי גמרות, כמעט אותו דבר, תשימו לב לשינוי. גמרה אחת נמצאת במסכת מגילה, דף חווה, מסכת יומה, דף י"ב. גם בזבחים. תניה, מה היה בחלקו של יהודה? בהר הבית בירושלים, איזה חלק היה של יהודה? הר הבית, הלשכות והעזרות. ומה היה בחלקו של בנימין? אולם והיכל וקודש הקודשים. ורצועה הייתה יוצאת מחלקו של יהודה ונכנסת בחלקו של בנימין. והוא בא מזבח בנוי. והיה בנימין מצטער כל היום לבולעה, שנאמר חופף עליו כל היום ובין כתפיו שכן. לפי כך אומרת הגמרא, זכה בנימין ונעשה ושפיזכן לגבורה, לשכינה. אומר רש"י, איזה בנימין ואיזה בית המקדש? בנימין היה שהיה בית המקדש? מה זה בית המקדש? אומר רש"י, ראה ברוח הקודש. מרים ברוח הקודש, יש לך את זה ואת זה ואת זה ואת זה, יש לך תיחה קטנה, שנכנס ליהודה בתוך החלק שלך. מה רימו שלם? בחלק שלי נכנס יהודה? לא! אני רוצה שהכל יהיה שלי. מה זה? התשוקה לרוחניות, שכל הרוחניות תהיה שלו. למה הוא זכה? להיות ושפיזכן לשכינה. אומר רש"י, לשכינה, שהיה ארון הברית בחלקו. אותו גמרא במסכת סוטה. אומרים חז"ל, מפני מה זכה בנימין להיות ושפיזכן לגבורה? כאן מופיע שכינה, כאן מופיע גבורה. משום שעמדו ישראל על הים, בקריאת ים סוף, היו השבטים מתווכחים זה עם זה. זה אומר אני יורד ראשון, וזה אומר אני יורד ראשון. זה אומר אני יורד ראשון, זה אומר, מי קפץ ראשון? בנימין. גמרא מסכת סוטה, בנימין. והיו שרי יהודה רוגמים אותם באבנים. מה? ירדתם תח, זורקים אבנים. שנאמר, שרי יהודה רוגמתם. לפיכך זכה בנימין הצדיק ונעשה ושפיזכן לגבורה, שנאמר ובין כתפיו שכן. שואל הספר באר התורה, שאלה יפהפייה. כאן כתוב שהוא זכה להיות ושפיזכן, מה כתוב בהתחלה? לשכינה. כאן כתוב שהוא זכה להיות ושפיזכן לגבורה. מה ההבדל? אומר רש"י. ושפיזכן לשכינה שהיה ארון הברית בחלקו. ושפיזכן לגבורה שהקודש קודשים בחלקו. מה ההבדל? למדת מכאן. שזה שאתה קופץ למים תחילה, אתה לא מקבל את ארון הברית. ארון הברית אתה לא מקבל. מה אתה מקבל? קודש הקודשים. יכול להיות קודש הקודשים בלי ארון הברית. מתי אתה זוכה שארון הברית בחלקך? מתי הוא בחלק שלך? שהיה מסתופף כל היום לבולעה, הוא רוצה כל היום לבלוע. מי שרוצה כל היום לבלוע, הוא זוכה לעשות שכינה, שארון הברית יהיה בחלקו. פירוש דבר למדנו מכאן,
שהכוח שלנו לקבל את התורה במה הוא? משתוקק עליה לבולה. רבותיי, אם אלה הדברים, בואו נראה כאן דבר נפלא. לאיימנו, אומרת התורה, והנה להרקות. שואלת הגמרא, מסכת בבא בתרא, אשתא, בגנות בהמה טמאה לא דיבר הכתוב. על בהמה אומרת התורה, מן הבהמה אשר איננה טהורה. מה אתה כותב לי והנה להרקות? ככה לכתוב, העיניים שלה היו דפוקות? ככה לכתוב? אומרת הגמרא, יש בזה שבח גדול. מה השבח הגדול? אומר רב, רכות ממש ולא גניו לה, אלא שבחו לה. שהייתה שומעת על פרשת דרכים בני אדם שאומרים שני בנים יש לה לרבקה, ושתי בנות יש לו ללבן, גדולה לגדול, קטנה לקטן. והייתה יושבת על פרשת דרכים ומשלת גדול מה מעשיו. ומה אומרים לה? איש רע, מלסתם את הבריות, קטן מה מעשיו, אשתם יושב אוהלים. והייתה בוכה עד שנשרו ריסי עיניה. אומר המדרש, הייתה בוכה ואומרת, היא רצון שלא אפול בחלקו של עשיו. מה היא עשתה? למה היא בכתה? היא בכתה כדי לזכות להיות מחוברת ליעקב אבינו. אומר הגאון רב מאיר חודוש, בפרשת השבוע אומר כאן רשי בשם חזל, שרחל אמנו תצא על קברה ותתפלל, ומה תבקש? ריבונו שלם, תעזור לבניך. מה אומר לה הקדוש ברוך הוא רחל? מני קולך מבכי ונח מדימה, כי יש שכר לפעולתך, יש תקווה לאחיתך ושבו. ללאה אמנו שנושרים להריסים, הקדוש ברוך הוא לא אומר לאה תפסיקי לבכות. נותן לה לבכות, תבכי, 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 למה? אומר הגאון רב מאיר חודוש, כי כל דמעה שלה מבטאת השתוקקות להיות עם יעקב אבינו. השתוקקות כזאת הביאה לה את שלושת הכתרים, כתר תורה, כתר כהונה וכתר מלכות. הכל ימצא אצלה, לוי זה כתר כהונה אצלה, יהודה כתר מלכות אצלה, וישכר כתר תורה אצלה. רבותיי, אומר רב מאיר חודוש, לזה אל תפסיק לצעוק. להשתוקק, לגעות כל הזמן, עוד קדושה, תמשיך לבכות, אל תעצור לרגע. בא הספר צרור המור, בפרשת ויצא, אומר דבר פלא. יש לו שם קטע, והקטע הזה הוא מתוך ספר שנעבד לו, בצוק העיתים, והוא עלה לו לחדש מחדש חלק מהדברים. הוא כותב שם דבר פלא, בשעה שילדה לאה את הילד הרביעי שלה, מה כתוב? ותעמוד מלדת. הפסיקה ללדת. מה קרה? הפעם עודה את השם ותעמוד מלדת. שואל הספר צרור המור, למה ותעמוד מלדת? מה קרה? אומר בעל צרור המור, אתה יודע למה תעמוד מלדת? הסיבה פשוטה. ותעמוד מלדת, הסיבה היא, כיוון שהיא הייתה מבסוטית, ברוך השם, ילדתי את יהודה, אני מאושרת. יש לי את יהודה, יש לי מלכות. אם יש לי מלכות, יש לי הכל, כי הספירת מלכות, זה הספירה הקבועה ביותר, ספירת מלכות, אני מרוצה. אבל אחרי זה אומרת צרור המור, היא ראתה שהמלך לא זז בלי סנהדרין. הוא צריך להיות לו ספר תורה וקרא בו כל ימי חייו. מה? מלך כפוף לסנהדרין? התשובה היא כן. אמרה אם ככה, אין לי את עמוד התורה, עמוד התורה לא בידיים שלי. מיד עמדה והתפללה, ריבונו של עולם, אני מבקשת ממך, אני רוצה שגם עמוד התורה יהיה בידיים שלי. אומר הספר צרור המור, תשים לב, שילדה את הילד הרביעי לא כתוב, שילדה לו ילד רביעי וקרא לו יהודה. מה כתוב כאן? כאן כתוב בתלד ליעקב בן חמישי. למה אתה לא יודע לספור? ראובן, שמעון, לוי, יהודה. תספור. למה כתוב כאן בן חמישי? רמז רמז לה שקיבלה את הילד החמישי כנגד חמישה חומשי תורה. חמישה חומשי תורה זה יששכר. רבותיי, אם אלה הדברים, בואו תשמעו כאן דבר יפה יפה. בא כאן בעל הטורים בפרשה, ואומר בעל הטורים, דע לך, יששכר חמור גרם רובץ בין המשמתיים, אין לך משהו אחר, יששכר חמור גרם, זה לא ברכה על סוס, מה חמור גרם, איזה ברכה, אתה אומר מישהו חמור, זה לא נשמע טוב, תן ברכה טובה, סוס, משהו, מה זה חמור גרם? אומר הספר בעל הטורים, דברים שכבר דזכרנו את זה פעם, אומר בעל הטורים, חמור גרם, למה? אחרי שיעקב אבינו בא מן השדה, כאשר ראובן הלך והביא דודאים, באה רחל ואמרה לי, תני לי מעט מדודאי בנך. מה? מעט קחתכת אשתי לקחת גם לכן, ישכב ממך הלילה הזה. טוב, יעקב בא מהשדה, מגיע מהשדה, היא לא ידעה מתי יבוא מהשדה. פתאום היא שמעה חמור נוער.
החמור נהר, זה לא כמו היום אתה בא עם מכונית, אז המשפחה יודעת שהגעת. או שמזהים את הקול של המנוף שמתרומם, או שיש לך בחנייה, או שאתה עושה רוורס, עושה טי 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 טי. פעם לא היה, החמור לא עושה רעש כי הוא חונה. אתה מושך אמברקס, נגמר הסיפור. פתאום החמור התחיל לנור, איה, איה. רחל ידע, לאה יצא, יצא אליו, אומר, סחור, סחרתיך בדודאי בני, פעם, מוך השם. בא יעקב אבינו. אומר הספר בעל הטורים, זה מה שכתוב, יששכר, אתה יודע איך נולד יששכר? חמור גרם, החמור גרם לזה. אומר האלשיך הקדוש, מתי זה היה? מתי זה היה? מה התאריך כשיצא לאה לקראת ראובן? אומר האלשיך הקדוש, כתוב בפסוק, וילך ראובן בימי קציר חיטים, וימצא דודאים בשדה. מתי זה קציר חיטים? שבועות. אומר, אם ככה, יצא לקראתו בליל חג השבועות. ויות ויצא לקראתו בליל חג השבועות, לכן מה? זאת הסיבה שנולד יששכר שהוא עמוד התורה. רבותיי, לצאת החוצה מהבית, לקראת יעקב אבינו, חזל רואים בזה איזשהו פגם. מה זה? ותצא דינה, אומרים חזל, היא ירשה מאמא שלה את התכונה הזאת. מה פתאום יוצאת לאה החוצה? אלא מה? ההשתוקקות שלה להעמיד שבט של תורה, זה מה שמקיים תורה. מה מקיים? השתוקקות. כותב על זה האלשיך הקדוש. מה היא אומרת? תדע לך, קיבלתי את השכר, למה? כי נתתי את שפחתי לאישי. אומר האלשיך הקדוש, מה כתוב כאן? אמרה, תדע לך ריבונו של עולם, אילו הייתי משתוקקת לגופו של מעשה, לא הייתי נותנת את שפחתי. למה נתתי את שפחתי? כי אני רוצה רק להרבות לגיונות למלך מלכי המלכים, אני לא כמו רחל. לרחל לא היה ילדים, אז היא נתנה שפחתה. לי היה ילדים. אז למה נתתי? התשובה היא כי אני רוצה להרבות לגיונות למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, זאת המטרה. ככה אומר הקדוש ברוך הוא, ככה את חפצה להגדיל לי לגיונות, החפץ שלך היא בתורה, לכן מה? היא תלד ילד חמישי, מה זה ילד חמישי? הכוונה היא ליששכר, ישכר עמוד התורה. למדנו מכאן יסוד, שהתורה נבנית על ידי מה? על ידי השתוקקות. השתוקקות זה הבניין המרכזי של תורה, מכאן יוצא תורה בהשתוקקות. רבותיי, עם אלה הדברים, בלי להיכנס לעומק הדברים, הדברים עמוקים מאוד. תפתחו בארי הקדוש. הארי הקדוש בפרשת ויצא, כשנולד יששכר. כותב הארי הקדוש, יששכר, הוא יעקב אבינו. יעקב אבינו. למה? כי יעקב אבינו עמוד התורה, ויששכר הוא עמוד התורה. רבותיי, מי יצא מהנשמה של יששכר במי נכנסה? אומר הארי הקדוש, ונתברה נשמת יששכר ברבי עקיבא. אם יעקב אבינו יששכר, ויששכר נכנס ברבי עקיבא, אז מי הוא רבי עקיבא? יעקב. אומר הארי הקדוש, אותיות עקיבא כאותיות יעקב. אותות. אומר הארי הקדוש, ונאמר על יששכר, מה נאמר? יששכר חמור גרם, זה נאמר אצל יששכר. אם אצל יששכר כתוב יששכר חמור גרם, ואצל רבי עקיבא מה נאמר? מיתן לי תלמיד חכם, ואנשכנו כחמור. אומר הארי הקדוש, זאת אומרת שמה? שיעקב הוא יששכר, ויששכר הוא רבי עקיבא, ושלושתם ביחד הוא הולך ומסביר את זה הלאה, מי זאת אשתו הראשונה של רבי עקיבא, ומי זה אשת אונוסורפוס הרשע, הוא מסביר דברים נפלאים בקבלה. רבותיי, יוצא שרבי עקיבא הוא יששכר. יששכר נולד על ידי מה? השתוקקות של לאה להעמיד לגיונות של מלך. יוצא שהתכונה לקבלת התורה מאיפה באה? מהמידה שנקראת וידגו לרוב בקרב הארץ כמו דגים. מה דגים בכל טיפה פותחים את הפה כדי לקבל עוד טיפה? כך צריך להיות סדר הלימוד שלנו. למה? להשתוקק. רבותיי, כל אחד יכול לדעת עד כמה הוא משתקק לתורה. ישנם אנשים שהתנא הכי אהוב עליהם. מי הוא? רבי חננה בן הקשיא. מחכים לו מהרגע שנכנסו לשיעור. מחכים, מתי יבוא רבי חננה בן הקשיא הגואל? מה זה? זה השתוקקות? השתוקקות ללכת הביתה. באת לשיעור? נכון, הוא בא לשיעור. אבל הוא לא בא לשיעור, מחכה לשמוע מה מגיד שיעור, יגידו, כמו טיפה חדשה. הוא כל רגע מסתכל, איך אמר לי פעם מגיד שיעור? אומר, אני רגיל הרבה שאנשים מסתכלים על השעון. אני מבין את הרמז. אומר, מתי אני מתחיל להיות מודאג? שאנשים עושים ככה. הם מתחילים לבדוק, אולי זה לא עובד בכלל. אומר,
שמסתכלים על השעון אני רגיל. אבל שבתחיל לבדוק לי, אומר, אם השעון עובד או לא, אני כבר נכנס ללחץ. רבותיי, היסוד הגדול ללמוד תורה, מהו? והדגו לרוב, דגים, זה היסוד. רבותיי, עם אלה הדברים, אני רוצה לומר יסוד נפלא ביותר. חזל באבות דרבי נתן, על המשנה באבות. הווה מתאבק באפר רגליהם, זה רבי אליעזר. ושותה בצמא את דבריהם, מי זה? זה רבי עקיבא. מה תחילתו של רבי עקיבא? אבות דרבי נתן פרק ו'. בן 40 שנה היה ולא שנה כלום. היה בן 40, לא ידע כלום. פעם אחת היה עומד על פי הבאר. אמר, מי חקק אבן זו? אמרו, לא המים שתדיר נופלים עליה. אמר רבי עקיבא, יתה קורא אבנים שחקו מים. מיד רבי עקיבא עושה קל וחומר בעצמו. ומה רך פסל את הקשה? דברי תורה שקשים כברזל, על אחת כמה וכמה שיחקקו את ליבי, שהוא בשר ודם, מיד חזר ללמוד תורה. רבותיי, מה אמר רבי עקיבא? חזל מספרים במדרש הגדול, שרבי עקיבא הלך ללמוד עם כיתה של ילדים קטנים. הלך ללמוד בכיתה של ילדים קטנים, הוא לא יודע קרוא וכתוב, כסף למלמד לא היה בו. הוא זרק את הבת שלו מהבית, לא היה כסף. גרו בדיר הם גרו, בהולידי דיר, שם הם גרו. גרו שם בתוך הדיר, כסף ללמוד תורה, היה להם. אין להם כסף ללמוד תורה. על מה הוא עשה? הלך לחדר, ישב שם עם כל הילדים, רבי עקיבא בן 40, הולך ללמוד בחדר כיתה א', קומץ א', ברוך השם, יושב שם. חזל במדרש הגדול אומרים, שרבי עקיבא מאוד התבזה. עשתה לו רחל טכניקה והראתה לו, שהאטרקציה הזאת לוקחת בדיוק שבוע. לקחה חמור, עשתה לו עדניות, חזל. ראית ביום הראשון 200 ילדים רצו, אחרי זה 150, אחרי זה 100, אחרי זה 50, אחרי זה אף אחד לא רץ. גמרנו, זה כבר לא אטרקציה. שבוע ראשון יהיה לך ביזיונות, שבוע השני אתה תהיה חלק בלתי נפרד מהנוף. אומרים חזל במדרש, אמר רבי עקיבא, ומה כשבן אדם צמא אינו בוש לקחת מקטן? אף אני אינני בוש ללמוד עם קטנים. בן אדם צמא הולך ברחוב, אתם יודעים מה זה יבש לכם הגרון, פתאום אתה רואה את זה ילד עם בקבוק של מי עדן ככה. יש לכם בושה להגיד, מותק, אתה יכול לתת לי לשתות כוס? זה לא יפה, אדם בוגר מבקש מילד מה אדם. אבל אני צמא אותו. אתה רואה, אין שום קיוט באזור. מה שיש זה ברס רבה, ואין לך מה לפתוח את זה. נו, מה תעשה? לא תיגש לידו, אבל תעשה, אתה יכול לתת טובה, זה משהו לשתות. אמר רבי עקיבא, מה הבושה לקבל מילד? אני צמא. זה עמידה, ושותה בצמא מי זה? זה רבי עקיבא. רבותיי, אני רוצה לקחת יסוד נפלא. כמובן שאנחנו לא יכולים לקחת מזה דוגמה, אבל דבר אחד אני אומר. בוא ותראה, אומר הספר המאור שבתורה, מה עושה בן אדם צמא לתורה? פחד פחדים. אבל חייבים להביא את זה כדי לדעת מה עושה צמא. מה עושה בן אדם שהולך למות? הולך למות, אין לו מים. מרגיש שהולך חנק, מה עושה? עושה הכל כדי לדעת, כדי להשיג מים. הוא צריך להיכנס למקום מתונף, הוא נכנס, הוא צריך מים. אומרים חזל גמרא ברכות דף סמך ב', רבי עקיבא נכנס אחרי רבו רבי יהושע לאיפה? לבית הכיסא. נכנס אחרי הרבה שלו לבית שימוש. ובשביל מה? חיכה שמעת שהרבה שלו גמר. מה הוא למד מזה? יצא החוצה ואמר, שלושה דברים למדתי. שאין נפנים ממזרח למערב, רק מצפון לדרום. דבר ראשון, דבר שני, למדתי שאין נפראי מעומד, אתה לא פושט את עצמך כשאתה עומד, רק כשאתה מתיישב, ולמדתי שאין מקנחים בימין אלא בשמאל. אמר לו בן עזאי, עד כדי כך יעזת פניך? לבית שימוש אתה נכנס אחרי הרבה שלך? אמר לו, תוירו ולילמוד אני צורך. אתם יודעים מה זה צמא? אתם יודעים מה זה צמא לדעת הלכה? מישהו מאיתנו מסוגל להיות כזה צמא להיכנס עם מישהו? אומר, אני אמות ולא אכנס לבית שימוש. אני אמות בצמא. מה מחפש שם רבי עקיבא? רבי עקיבא, מה המידה של רבי עקיבא? הווה שותה בצמא את דבריהם גם במחיר כזה. זה הצמא של רבי עקיבא. השתוקקות הביאה את רבי עקיבא להיות
אבי נותן התורה שבכתב. עכשיו אתם מתפלאים מה רבי עקיבא אומר לפפוס בן יהודה? מה אומר לפפוס בן יהודה? אומר לו, מה קרה לך? מה אתה מכיר קהילות ברבים? מה אתה יודע מה הולך להיות? מה אתה עושה? לימים מה הם? נפגשו ביחד בכלא. שאל אותו, מה אתה מכיר קהילות? מה אמר לו רבי עקיבא? הם שואל לך משל למה הדבר דומה? משל לשואל שהיה מהלך על גב הנהר וראה דגים שרצים מקום למקום. דקים, אמר השואל, בואו תגור איתי ביחד, כמו שדרו. אמרת, תפיקח, אתה טיפש, אתה אומר. תמיד חשבתי שזה משל טיפשי. ראיתי השבוע מישהו שאומר, דרו אבותיי עם אבותיכם, מי זה? יעקב אבינו עם עשיו. מה, הם לא גרו ביחד ברכב? גרו אבותיי עם אבותיכם. מי זה אבותיי של רבי עקיבא? יעקב אבינו, אמרנו שיעקב הוא יששכר, ויששכר הוא עקיבא, אותם אותיות. גרו עם אבותיכם מהאבא של השואל? עשיו הוא השואל, ארמומי. אם ככה אומר לו, בוא תצא החוצה, נגור, מה אומר לו? ומה במקום חיותינו אנו מתיירים, במקום מתתנו על אחת כמה וכמה? מה המשל של רבי עקיבא? דגים ומים! למה אתה מביא לו דגים ומים? כי רבי עקיבא יש שם מושג של בעיגול הרוב, כל טיפה שבא, הוא שותה אותה בצמא. עם אלה הדברים, יש לנו כאן פשט נפלא ביותר בגמרא במסכת תענית, דף כ"ד, ובזה נסיים. הגמרא בתענית כ"ד מספרת שרב, רב, הגיע לעיר אחת שהיה שם בצורת, לא ירדו גשמים. ארגנו תענית, ארגנו תענית, עשו תענית ולא ירדו גשמים. שלחו לפני התיבה בן אדם אחד, הוא ניגש לפני התיבה ואמר, משיב הרוח, רוחות. אמר מוריד הגשם, איזה שיטפונות. ניגש אליו רב, שאל אותו, כבודו, במה אתה מתעסק? אמר לו, אני מלמד תינוקות. הוא מלמד דרדיקי. אבל הוא מלמד דרדיקי כזה, שלא אכפת לו אם לומדים אצלו בני עניים או בני עשירים. אין לו, הוא לא עושה הבדלי מעמדות. גם מי שאין לו מה לשלם, הוא מכניס אותו בלי בעיה. מה הוא אומר? אומר אותו מלמד, ויש לי פירה דקברי, יש לי אקווריומים של דגים. כל מן דפשה, כל ילד שעושה לי שירקס, עושה בעיות, משחידנה לאומיניו. אני מוציא לו דג זהב, ולמוד שלב בו כך מותק. בניילון אני שם לו קצת זה, שם לו שם אלמוג, עם איזה קונחייה, נותן לו אוכל, אומר, מותק, קח את זה הביתה. ומסדרין עלי ומפייסין עלי, הדעתי וקרי, נותן לו דגים עד שהוא בא ללמוד. קראתי את הגמרא הזאת אולי 20 פעם. שאלתי את עצמי, מה, אקווריום, דגים, מגדל דגים? מה יש לך בבית שיהיה לך ברוך השם? כל מלמד, אתם יודעים, יש לו בכיס טופי. אתם יודעים, כל מלמד, יש לו, יש להם הסכמים עם הרופא שיניים. כולם יש להם טופי. יש להם טופי מחדיק. יד עושה בעיה, מה יש לקח, הנה טופי. אתם רואים, אפילו אני, לא מלמד. אבל יש לי נכדים, שרוצים שירדו ממני, אני נותן להם את זה. אז זהו, כל אחד מחזיק בכיס כמה, מה הבעיה? צריך מלמד ללמד דגים בבית אקווריום, ילד בואי שאלה בואי, תופס לו דג קצת בסלחת, סוגר אותה. מה קרה, בשביל מה? מה התשובה? והדגו לרוב בקרב הארץ. אמר הילד, אתה יודע, אתה רוצה ללמוד, אתה עושה בעיות, ידע לך. תוירו, זה רק אם אתה צמא. אם אתה לא צמא, לא תלמד, תראה כמו דגים. אני שם להם ממעלה מים, אופ, כולם פותחים הפה, תראה. ככה תוירו. תוירו והדקו הרוב. עם אלה הדברים, אני רוצה לומר לכם דבר נפלא. פעם אחת נבאתי לבקר מישהו. אני פשוט, אני לא זוכר מי אמר את זה. היינו שם כמה אנשים, אני לא זוכר מי אמר את זה. קיצור, ישבו שם אנשים ודנו על והדקו הרוב בקרב הארץ. אחד אמר, שהוא פעם בא לרב שלו ואמר לו שנולד לו בן. אמר, אני מברך אותך. שתחנך אותם בויתגו לרוי בקרב אורץ. אמר, אומן. אמר הרב, אמרתי אומן, אבל מה, מה הברכה? הוא כבר נולד, מה? אומר לו, אני אגיד לך מה. אתה יודע, עד שאתה מקבל קילו בשר, עד שאתה מקבל קילו בשר, אתה יודע כמה פרוצדורות זה עובד? השישלחת של השוחטים נוסעת לאיפה? אורוגוואי. ונצואלה, אני יודע, ארגנטינה. איפה? ארגנטינה, פיין. מגיעים לארגנטינה, צריכים לקחת כאלה סכינים, עד שאתה מעמיד את הסכין. ועם כמה זמן לוקח עמדת סכין, שעה, שעותים,
אחרי זה הולכים עם היד, ימין, השמאל, אחת חלי השיחה, שלא תהיה, הלכת, שוטיף. הכל כבר עובד, מלבישים חלוק, יש להם כובע כזה לבן, כבר מביאים את הפרות, מי שפעם ראה, זה בא עם כזה ליין, הפרה נהפכת. הוא צ'אט שלח, חד וחד שלא יהיה דדרוסו, שיהיה חלות, ובואו, צ'וק, צריך לעשות צ'יק-צ'ק מהר, פיין. שחטו סימנים, פיין, ברוך השם. הולכים אחר כך, פותחים הבהמה, מה מתחיל? בדיקה, שרחה, מנתחיל, יש להם כזה של פנצ'רים. מנפחים כזה, שמים את זה בתוך גיגית של מים, שעשה גלו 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 גלו, לראות אם יש חורים בריאה. ברוך השם, אין שיחה, חלק בית יוסף. אה, מתחילים לחתור, ברוך השם, חותכים, צלע, מספר 5, 7, 8, רגל, עורף, ימי, פעם, ברוך השם. שמים בניילון, חותמת, מביאים, ברוך השם, עד שזה מגיע, מאורוגוואי, עד פה, ברוך השם, ארגנטינה, חודשים באונייה, מגיע לפה, ברוך השם, מגיע לסופר, נכנס, אתה מוציא אחד, שם על המשקל, 58 שקל, הולך הביתה, שם בסיר, ברוך השם. אה, צריך ברכה עכשיו, שזה בעזרת השם מתבשל טוב, זה צריך לבשל כמה שעות עד שזה נערך, בעזרת השם לא לשים יותר מדי, שלא ידע, וככה וככה, מומחיות, עם מים, עם יין, עם כתערובת של, של בקר ביין, בקר בדבש, בקר בקוסברה, וקיצור, פרוצדורה. וצריך להיזהר אחרי הבשר עם הקוסברה. צריך להיזהר שאתה הולך עם קפה במטבח, שלא בלי חוונה, יבוא לך ילד, תן לך מכה, וכל הקפה ייכנס בתוך הזה עם הקוסברה. והלך הכל. הלך הכל, אז ארגנטינה, משלחת דרוסו, שיהיה חלודו, עם הקפה, הכל הלך. אבל הוא אומר, קנית, קנית בורי. מה אתה עושה איתו? טק, אחד על הראש, פותח את הפה, אתה שם אותו לאש, קצת זאתר, דליקטס, אה? לא דרוסו, לא שיהיה, לא חרודו, לא אורוגוואי, לא פרגוואי, לא ונצואלה, לא קרקס, נשפח קפה, אתה שם אותו עם עוד יותר זאתר, וממשיך הלאה. כל בסדר גמור. אמר אותו יהודי, אני מברך אתכם, שצטרכו לחנך את הילדים כמו דגים, סתירה אחת והכל מסתדר. שלא יהיה לכם הרבה בעיות. והתגול הרוב בקרב הארץ, זאת הברכה, חזק, חזק ונתחזק.